מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, קדימה, ממשיכים את המשחק עם המערב הפרוע הזה, אבל זה לא מערב פרוע, זה מערב שיש בו מלא, איך קוראים להם, ערפדים? מלא ערפדים מסתובבים פה, מלא דברים מסתובבים פה, מלא בלגן, זה הבחור שלנו, קונטיניו, ויאללה, הגענו שם לאיזה כפר, הנה הכפר הזה. זה הכפר, הגענו לכפר הזה, זה ראינו, זאת אומרת שאפשר לעשות סקיפ על זה, ופעם הבאה לא לראות את הסרטון הזה והכל יהיה טוב. זה הנשק שקיבלתי, אני עושה ככה, אבל אני מוציא את הנשק. That gathering won't find itself, you know? איך? Move it. טוב, אחי. יאללה, בוא נראה מה קורה פה בכפר הזה. זה אני לוקח. חוץ מזה פה ראיתי שאתה עושה ככה, לא ככה, אתה עושה ככה, לא, אתה עושה ככה, ופה, איפה השלב? הנה, פה, אתה רואה בשלב ההוא מופיע לך שאתה יכול לקחת 9 ארגזים של כסף, 2 כאלה, לא יודע מה זה הדבר הזה, פה יש לי 11 סך הכל שקיות, קופסה אחת שאני יכול לשבור, ו4 כאלה, לא יודע מה זה הדברים האלה, מצד שמאל למטה, לא יודע מה זה, אבל את הכסף צריך לחפש, יש פה 11 כאלה, וחוץ מזה גם אפשר לשדרג את הבחור הזה נראה לי, איך שאני מבין את זה. פה, אתה רואה, יש לך פה כל מיני שדרוגים של כובע, של חליפות, של כל מיני חרטות כאלה, הנה נשקים, זה הנשק שיש לי, זה הנשק החדש, גם פה יהיה עוד כל מיני אופציות, שאלה אם אפשר לשדרג את זה, או בטח להחליף את התסתרת, לא יודע, בינתיים לא ברור, אבל נראה מה עושים עם זה בטוח. You know, the can is right there in front of you. Oh, shut up. I told you my sight's not recovered after the change. זה מי? זה אנשים גם? So you're telling me it's not the police? מה הם מנסים לפגוע בחבית או מה? בול בראש. זה צליפה. בואו. זה שהוא מוציא, אתה יכול לפגוע בו. לא הבנתי. כשהוא מוציא את הנשק, אתה יכול לתת לו איזה סופר מכה או משהו, לא הבנתי כלום. צריך לנסות פה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. צריך לנסות. זהו, נגמר. טוב, בוא נכנס לפה קודם. זה נחשב ככסף? לא. Calvert. Another tick wannabe. Well, that's not gonna happen. זה מה זה, קעקוע? תן לי רגע לראות אם זה הדבר ההוא שרציתי. הנה, אתה רואה, זה פושים, דודה שלהם. הנה, זה נראה לי מה שאספתי, לא? הנה, החתיכת אור הזאת. איפה אני רואה את זה בזה? כן, הנה, יש 4 חתיכות אור. אוקיי, הבנתי. יש 4 חתיכות אור. מה? אוי, ויש שם בדלת משהו גם. דודה שלך, תחזיר אותי בחזרה, מה זה החרטות האלה? או? That's mine. קפוץ, בי משהו. איזה בסה, פספסתי שם את הכניסה לנו. איזה שטויות. זה מבאס. פספסתי שם את הכניסה לבית. רוב הסיכויים שאחר כך אני אחזור מקסימום לפה. זה לא נפתח, נו באמת. טוב, זה בכניסה, מקסימום אני יכול לחזור לפה אחר כך. זה מה איתו שמה. זה דינמיט, TNT. זה מתפוצץ, זה בלגן שיש לך פה כל כך הרבה מקומות ללכת.
כמה יש לי? 4. זה ניתן אוטומטית, אני לא, אין לי כדורים שאני צריך לאסוף או משהו כזה, זה בלי סוף נראה לי יש לי פה. הלאה, עוד כסף. הכדורים בלי סוף נראה לי. פשוט לוקח להם זמן להתעין. ואין פה מפה, זה בסה. טוב, פה יהיה זירה, זה בטוח. פה יהיה קרב, זה 100%. תקה, זה נראה מקום של קרב. לא ברור, מה? הנה, יצא איזה מישהו גבוה גדול עכשיו מהבית. לא צלף? מי זה? בוא תראה למטה, מה אתה משחק אותו? איך ננעלים עליו? מה הקטע של ה... עם הנשק אולי אני צריך לעשות איך שום? שהוא מראה לי את הדבר הזה? הוא עושה עם זה וזה ננעל עליו, הבנתי. ברור, ברור, עכשיו ברור. לא טוב, לא טוב. פה זה קצת יותר מסובך. פה זה קצת, זה הצלב, בסדר, זה הבנתי. פה זה קצת יותר מסובך. לא שם סובך, צריך להתרגל לפעולות האלה, כי אתה, זה כפתורים חדשים, זה הבעיה. כשעושה לך את העיגול הזה, אתה צריך לעשות עם זה, או עם זה יורה רגיל, צריך להתרגל לזה. זה כל הקטע. TNT למה? אני אשאיר את זה, כי יכול להיות שיבוא לפה משהו חזק, כי זה נראה זירה זירה. מה זה הרעש הזה? אני צריך לחזור גם לבית הזה שם בפנים, כי בטוח שם משהו, 100%. לקפוץ למטה. אני אעשה פה סיבוב נראה לי מצד ימין, אולי יש עוד איזה משהו. קופסאות לא נשברות, קופסאות לא נשברות עם משהו. פה אין כלום. TNT מתפוצץ יפה. סבבה, זהו, בקיצור צריך לרדת למטה. אז חוץ מהערפדים האלה יש לך גם פה כל מיני אנשים. חוץ מהערפדים יש לך גם אנשים פה שמסתובבים. הופה, מה זה כל הכבישים? הלו. זה אחד, השאלה לאן זה מוביל? חבל שלא אומרים לך איפה אתה צריך ללכת למשימה, זה... אתה מבין? איפה אתה צריך ללכת למשימה ואיפה אתה לא צריך ללכת למשימה. ככה זה יותר פשוט, כי פה למשל אתה רואה... יש לך ללכת לפה, יש לך ללכת לשם, ואתה לא יודע לאן ללכת. לא שאתה לא יודע, אתה יודע לאן ללכת. כל הקטע שאתה לא רוצה לדלג, כי אם אתה עכשיו הולך לכיוון המשימה, הם יכולים לא להכניס אותך אחר כך בחזרה. לא ייתנו לך לחזור. היה איזה משחק כזה, לא זוכר, שגם היה את אותו סיפור. אותו סיפור, יש לך מקומו שאתה נכנס, זה היה ב-Dead Space, ב-Dead Space. ב-Dead Space זה היה בדיוק ככה, אותו בעיה.
יש לך את הכיוון הזה, יש לך את הכיוון הזה, ואתה מתבלבל איפה המשימה ואיפה לא משימה, ואז אתה הולך לפה, בסופו של דבר זה המשימה, ובקיצור, אתה לא יכול לחזור אחורה לקראת כל מיני דברים. אני מסתובב פה, אני לא ממהר לשום מקום. אני אלך מפה, באתי, שם פיצצתי, השאלה זה אותו דרך שמביא אותך לאותו נקודה, או מה? זה זה, וזה זה, זה אוקיי. מה יש שם עם מפה? פלוס מינוס, לאן ללכת? אבל זה נראה לי משחק, חוץ מזה הסתכלתי, משחק. כן, זה נראה בטוח נכון. המשחק קיבל 7 מתוך 10, 7 מתוך 10. בסטים 7 ו-GAM הזה, לא יודע מה זה ה-GAM הזה. גם נתנו לו 7 מתוך 10. 7 מתוך 10 זה טוב או לא? אני לא יודע. I'll bet my last dime to Bono's here somewhere. 7 מתוך 10, זה מה, מה זה ההגדרה הזאת 7 מתוך 10? מבחינת מה? Dead end. מבוי סתום. Great. You seeing this too? Take it off. Mr. Rentier, on a first date? What do you take me for? You're right. Maybe a little lighting to set the mood. No, no need. I see it now. Of course. The glamour. I'm on it. Today, Chester. Please. I need to concentrate. It's not that easy to sever the illusion from its source. I'm going to tell you. What's the source? You don't want to know. Well, I'll be damned. You know what? Let's switch. I'll take the explosives, you get to Bono. Is this about the bridge? It's not about the bridge. Got the damn train, didn't I? You should force it to them. זה אומר שפספסתי, נראה לי... גם הגדול פה. אי אפשר להוריד אותו מפה. חכמולוגים, עשו בכוונה. זוז. עוד מה? בינתיים הגדולים הם יותר חזקים מהשאלה, אבל בטוח יהיו פה עוד חבר'ה יותר חזקים מהבעייתים האלה. אבל עכשיו עם הנשק זה יותר טוב. צריך לשדרג את הנשקים, כי פה עם הנשק זה יותר עדיף. אם יהיה אופציה לשדרג דברים, אני אשדרג את הנשק. מה זה הפירמידות? כמו בלובר. בלובר למטה יש לך בדיוק אותו דבר, פירמידה כזאת שהיא נתקעת בשפיץ כזה, באוויר. זה אני אקח. או? זה שלי, תודה רבה.
חבר'ה, כמה אתם פה? עדיף לך מפה קודם, מאחורה לתפוס אותם. כן, עם הנשק זה סבבה. מה זה? הנה יש לך פה שדרוגים. זה לא היה. רגע, רגע, או, תראה כמה יש לך פה שדרוגים. פשיט, תראה כמה דברים יש לך פה. וואו, וואו. זה טוב. זה חיים שיש לך. כן, נראה לי עדיף החיים פה לדברים האלה, מה זה? אם הם פוגעים בך זה מגניב, וואו וואו, יש פה מלא דברים, תראה איזה זה. סקילים, יא אללה. זה מה זה המטפחת הזאת. טוב, נראה הלאה. מה קרה? עכשיו יבוא הגדול. הגדול בדוק יבוא. סך תקס פסטו. יש שהלכת לפה, הנה, פה זה, זה. פה זה סתם לקחת את הדבר הזה, טוב. יש פה ארגז עם הכסף. הכסף לא נותן לך כלום בינתיים. אני לא רואה שאתה יכול לקנות פה משהו עם השדרוגים של הכסף או משהו כזה. אולי אחר כך יש פה, יהיה פה חנות? הנה, כמו בלובר, גם בלובר יש את הדבר הזה, דבר כזה שיורד, פה יש ראש שפיץ ופה באמצע יש לך את הדבר הזה, אתה יכול להכניס את הראש. בפנים, סתם בשביל היופי. או, מישהו חדש? הם לא כל כך בעייתים. אבל שהם יבואו בשילוב עם עוד יצורים זה יהיה בעיה. שהם יבואו בשילוב עם עוד יצורים זה יהיה בעיה. בינתיים חרבו. כל הבעיה זה אחר כך יהיה, שיתחו לשלב גם את הגדולים עם הציפורים האלה וגם את הקטנים וגם את הגדולים וגם את השמן הגדול ואז יתחיל כל הבלגן. לפה אני צריך להגיע, מה זה שם? זה עוד ברז שאני צריך לפתוח. איפה הגעתי לגיהנום או מה? רגע, אתה לאן הולך? לא הבנתי. יש פה ברז שאני יכול לפתוח. אתה רואה, עשיתי זה. לעצמי קיצור דרך. ראיתי את הברז הזה. עכשיו צריך לחזור לברז ההוא, הראשי. איך עולים למעלה? מפה אתה קופץ כאילו לשם. Wing it.
unique. נו, מה נשאר לי פה עוד לקחת? 10 וזה, שעוד אחד, וקופסה עוד אחד לא לקחתי. צריך למצוא עוד, בתוך הבית, הוא היה. צריך לחזור אחר כך, אולי. Jesus, it's huge. When did they build this? And how? בנו איכשהו, מה אתה חושב? בניים, יש פה בניים. הנה, לא רואה? קודם כל את הציפורים נראה לי. יתחילו כל השילובים. יתחילו כל השילובים שמה יצורים, זה יהיה בלגן. שיתחילו כל השילובים של היצורים, ציפור כזאת, עם הדבר הזה, עם היצור הזה, יתחיל כל הבלגן. עכשיו זה מה? לשם יש לי ו... לשם יש לי. או שמשם באתי, לא הבנתי. מה זה שהוא יכול, לא יכול לקפוץ? משם באתי נראה לי. צריך ללכת לפה. עכשיו יכולים לשים לך את היצור הגדול הזה, עם הציפורים האלה, ועם הפתאום הקטנים בהם, פתאום הגדולים בהם, וזה, או, התחיל בלגן רצח. צריך לראות באמת פה בהתחלה שדרוגים, אתה חייב לעשות בדיוק, בדיוק מה מתאים לך. הנה. אתה רואה? קודם את הציפור נראה לי. אם תראה כבר אולי. אחד מת, קלה קלות. עוד אחד יצא. מספיק, מספיק. זו זו זו. יופי. לעוד אחד הלך. גם אותו אתה יכול להרים. גם את הגדול אתה יכול להרים, חשבתי אי אפשר. חשבתי את הגדול אי אפשר להרים, בסופו של דבר כן אפשר להרים אותו. מאיפה ידעתי? הוא היה נראה גדול כזה רצח. Must be the entrance. Looks even bigger up. 24 דקות עברו. Let's crash their little party. זה אחרון. We consider ourselves proud. 3 מתוך 3. זה סיפור של העלילה וכל הדבר הזה. סיפורים עליהם. הנה, הוא אמר שאנחנו מחשיבים את עצמנו. אתה צריך שאת העיגול.
אתה צריך שאת העיגול עליהם ואז אתה מוריד אותו בירידה, בירייה אחת. לך, מה קרה? Enough. Mustbeak. Your lines first, for all hard war with the humans endangers us all. זה כבר מזכיר דיאבלו. זה כבר מזכיר דיאבלו. Without the shield. The wolves go hungry, yes. But the day is coming when the sheep will outwit the wolves. Haven't you been watching, brother? The humans have harnessed the power of steam and lightning, and they grow mighty. If our hubris allows us to grow fat and lazy in the shadows, they will soon have the power to knock us down like dogs. יכול להיות איתו. Answer, you propose war. לא שיטה. War suggests there is a chance we might lose. I propose we strike with my new asset. We can control the change. Reclaim the Sanguisuge's rightful place at the top of the food chain. Control the change? Are you mad? Even suggesting such a thing is blasphemy. Dominic, brother, these are blasphemous times. While my methods may very well be at variance with our tradition, I can tell you one thing. If we don't adapt, we will perish. Enough. Must beg. I will not allow you. הנה, זאת מרגישה שאני פה נראה, הבחורה הקטנה. הנה, הנה, מתעצבן. Into annihilation. Dieter Dabana. לא שהיא מתעצבן, תעלה. A high crime of conspiracy against your own kind. I sentence you and your line to the true death. כן, טוב, אם תעצבן את הלם, כי הוא מספר להם סיפורי סבתא. והיא לא זורמת איתה. כל האנשים שמסתובבים לא זורמים. זאת הבת שלה. Our work will be a lot easier if we can help them understand. If we can't, then we force them to. מה את שוחקת? איפה ברחת? או, מה זה הבוסים הגדולים האלה עכשיו? נו, באמת. איזה הגזמות, איזה הגזמות. טוב, זה בטוח עם הנשק. שקט, שקט. רק שלא הביא אותך חברים שלו. אין לו. וואו וואו, זה היה נצריך חמק. תן לו, תן לו, זה הכי קשור. הייתי צריך לראות עליו.
הקטנים לא חשובים. תן לו. נו. הקטנים לא חשובים. על הקטנים החמורים. מה אתה אומר? זה פספסתי. הקטנים לא כל כך חשובים, כל מה שחשוב זה הגדול. זה הבוס הראשי. Some people get a gold watch when they retire. I got Susan here. Should have asked him how to get out of here. Too late. He won't be of any use for a month or two. Wait. What about Chester? Well, what are you gonna do? עכשיו הבנץ' לא תתעצבן. Now that is how you shape an explosion. Damn, we're late. Yeah, at least we won't be going back to the manor empty-handed. זה בקיצור, עד לפה, אופה מה זה? זה עד לפה, את זה נראה בהמשך כי את הסרטון הזה אחר כך מרים ככה או ככה. נתראה, ויאללה ביי.